מה? בשביל מה? בשביל מה יש לבן אדם ידיד? אם לא בשביל לשמוע מה שיש לו להגיד, שאף אחד לא מוכן לשמוע. אם לא בשביל לתת לו 10 לירות שצריך, אם לא בשביל לתרום לו כשצריך מנה של דם, לדעת להבין אותו כשאיש אינו מבין אותו. כן, בשביל זה, בשביל זה יש חבר לבן אדם, בשביל זה יש חבר לבן אדם. מה בסך הכל הפשע שעשיתי? מה בסך הכל רציתי? לצאת, לצאת מן הסמטה, מן הפינות העלובות, מן האשפה שברחובות, מן החובות, מן הטובות. לצאת, לשום אוויר, לנסות להתארגן. אז אם אתה לא תבין אותי, מי כן? בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה יש לבן אדם חבר? אם לא בשביל לשמוע מה שיש לו לספר, כשאף אחד לא רוצה לשמוע. אם לא בשביל לדעת איך לסלוח כשצריך, אם לא בשביל לתת לו יד כשאיש אינו קיים, ואם הוא לא יבין אותו כשאיש אינו מבין אותו, אז בשביל מה? בשביל מה יש חבר לבן אדם? בשביל מה יש חבר לבן אדם? מה בסך הכל הפשע שעשיתי? מה בסך הכל רציתי? מצאתי בחורה שמוכנה לבוא איתי, שאוהבת כן אותי, מורה פרטי, תלמיד פרטי. רוצה לבוא איתי ומוכנה להסתכן, אז אם אתה